פרק ב' ויספור שלמה 70,000 איש סבל, ושמונים אלף איש חוצב בהר, ומנצחים עליהם 3,600. וישלח שלמה אל חורם מלך צור לאמור, כאשר עשית עם דוד אבי, ותשלח לו ארזים לבנות לו בית לשבת בו, הנה אני בונה בית לשם אדוני אלוהי, להקדיש לו, להקטיר לפניו כתורת סמים ומערכת תמיד, ועולות לבוקר ולערב, לשבתות ולחודשים ולמועדי אדוני אלוהינו לעולם, זאת על ישראל. והבית אשר אני בונה גדול, כי גדול אלוהינו מכל האלוהים. ומי יעצור כוח לבנות לו בית? כי השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוהו. ומי אני אשר אבנה לו בית? כי אם להקטיר לפניו. ועתה שלח לי איש חכם לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובברזל ובארגבן וחרמיל ותכלת, ויודע לפתח פיתוחים עם החכמים אשר עמי ביהודה ובירושלים, אשר הכין דוד אבי. ושלח לי עצי ארזים בראשים ואלגומים מהלבנון, כי אני ידעתי אשר עבדיך יודעים לכרות עצי לבנון, והנה עבדי עם עבדיך. ולהכין לי עצים לרוב, כי הבית אשר אני בונה גדול והפלא. והנה לחוטבים, לכורתי העצים, נתתי חיטים מכות לעבדיך, קורים 20,000, ושעורים קורים 20,000, ויין בתים 20,000, ושמן בתים 20,000. ויאמר חורם מלך צור בכתב, וישלח אל שלמה באהבת אדוני את עמו, נתנך עליהם מלך. ויאמר חורם, ברוך אדוני אלוהי ישראל אשר עשה את השמיים ואת הארץ, אשר נתן לדוד המלך בן חכם יודע שכל ובינה, אשר יבנה בית לאדוני ובית למלכותו. ועתה שלחתי איש חכם יודע בינה לחורם אבי, בן אישה מן בנות דן, ואביו איש צורי, יודע לעשות בזהב ובכסף, בנחושת, בברזל, באבנים ובעצים, בארגמן, בתכלת ובבוץ ובכרמיל, ולפתח כל פיתוח ולחשוב כל מחשבת אשר ינתן לו עם חכמך וחכמי אדוני דוד אביך. ועתה החיטים והשעורים, השמן והיין אשר אמר אדוני ישלח לעבדיו. ואנחנו נכרות עצים מן הלבנון ככל צורכך, ונביאם לך רפסודות על ים יפו, ואתה תעלה אותם ירושלים. ויספור שלמה כל האנשים הגרים אשר בארץ ישראל, אחרי הספר אשר ספרם דוד אביו, וימצאו 150,000 ו3,600. ויעש מהם 70,000 סבל, ו80,000 חוצב בהר, ו3,600 מנצחים להעביד את העם.